So, הקדוש ברוך הוא הטיב לנו על ידי שנתן לנו דרך לחזור בתשובה. בואו נראה כמה מהדברים החשובים. תשמעו טוב את הלשון של אחד מגדולי הרבנים שחיו בהיסטוריה. דע כי החוטא כאשר יתאחר לשוב מחטאתו. אחד שהוא בגדר של חוטא עושה חטאים כל יום ולא ממהר לחזור בתשובה. יש זמן, רבי, אל תהיה, לא בלחץ. לא אוהב הפחדות, לא אוהב לחץ. בקצב שלי, פוקו פוקו, slowly but surely, כל מיני משפטים של טיפשים, קום לרוץ מהר, כאילו שמבטיחים יעלומים, רק נותנים לך עוגת קצפת בחתונה, אתה מוכן לרצוח בשביל חתיכת עוגה של $2. כולם כמו עריות, דחיפות, איפה הצלחות, איפה המזלג, היי, מביאים אבטיח, תראה מה קורה בחתונה. רק יצא כפירות, כל העולם מתרוקן, כולם בצד. לא יכול לשלוט בתאווה קטנה שלו. אבל שזה מגיע לחיי נצח, יש זמן. אל תהיה גרידי, תן לחבר שלך לתרום. מה אתה תורם הכל? אוקיי, אתה רוצה אתה לעשות את המצווה, בבקשה. הנה, בוא אתה תעשה. שזה מגיע לרוחניות, כולם נדיבים, כולם צדיקים, בוא אתה תעשה. כך, לא חשוב, תתרום אתה. אתה רוצה לתרום? אוקיי, בבקשה. אתה רוצה לקנות העלייה? אוקיי, אני אמכור לך את זה. בכסף, אתה תיתן לו את הביזנס? למה אתה לא נותן לחבר שלך את הביזנס? בנית ביזנס יפה, הולך לך, יש קליינטים. אוקיי, אתה יודע מה, משה? קח את הביזנס, אני אלך לפתח במקום אחר. לא ראיתי עוד אף אחד שנתן ביזנס. כל הביזנסים שלך לא ישבו לפעם אחת שאתה מניח תפילין. 100,000 חנויות תפתח, לא תגיע לשכר של דקת תפילין שמה ישראל. למה את זה אתה מוכן לוותר? למה על זה אתה מוותר? כי אתה טיפש, בור ועם הארץ. אם היה לך שכל לא היית מוותר לעולם. אתם יודעים מה ההלכה אומרת? אחד בא שחט תרנגול, ברך ברכה על השחיטה, אחרי זה אדם נופל על הרצפה, לפני זה הוא מכין דלי עם אפר, כי יש עוד מצווה מהתורה, עכשיו שהאדם, שזה הנפש של החיה, נשפך על הרצפה, לא משאירים את הנפש זרוק על הרצפה, זה ביזיון. יש מצווה לברך על כיסוי האפר ולשפוך את האפר לחסות את הדם של התרנגול. עכשיו, מעשה שהיה, אחד הלך לשחוט תרנגול, שחט את התרנגול, נשפך הדם על הרצפה, עמד שם איזה מישהו, תפס את האפר, בירך ברכה, שפך. הוא כעס, מה אתה עושה? מי נתן לך רשות? מה זה, החול הזה זה שלך? מה אתה מברך ומחסה את האפר? מה קרה? עזרתי לך, אומר לו. מה עזרת לי? אני תובע אותך למשפט. תבע אותו למשפט, הוא היה צריך לשלם לו הון תועפות. כמה צריך לשלם לו? 10 זהובים. על המצווה. על זה שגנב ממנו מצווה. איזה מצווה? לא תפילין. לא מזוזה. איזה מצווה? לא שמירת שבת. לא ספר תורה. איזה מצווה גנב ממנו? שם קצת חול על הדם של התרנגול. אבל זה מצווה מהתורה, אי אפשר לזלזל בזה. צריך לשלם לו 10 זהובים. כמה זה 10 זהובים בימינו? כל זהוב זה חודש. אתה יכול לחיות בחודש. לא יודע, באמת אני לא יודע לחשב את זה, אבל זה הרבה כסף. הרבה כסף. למה? למצוות יש ערך ענק. מה אתה חושב? אתה מזלזל בזה? אתה צוחק? מה זה זה? איזה אדם נותן יעלומים במחיר של זכוכיות? מי שחושב שזה קוביק זרקוניה, אם הוא היה יודע שזה יעלום, היה מוכר את זה ב$2? תאר לך שהחליפו לך בטעות יעלומים מזויפים ביעלומים אמיתיים. איזה צער יהיה לך שיתברר לך שמכרת אתמול 100 יעלומים בדולר כל אחד? תהרוג את עצמך. 100 שנה לא תתאושש. אבל במצוות שהיעלומים זה חול ליד המצוות, הוא מוותר על הכל, כך, על חשבוני, לך, לא חשוב, אני מוכל. הכל צריך להיות הפוך, על כסף תמחל, פגעו בך, תמחל, גנבו לך את המקום בבית הכנסת, תמחל, תמחל. מצווה, שום פנים ואופן לא מוכל, זה שלי, אני הולך לעשות. אני הולך לעשות, למה שאתה תיקח? אני מוכן למות בשביל זה, לא מוותר, חיים ומוות. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. מצוות זה החיים, כי הם חיינו ואורך ימינו.
מי דיבר? הדבר מהדואר? דואר אוויר? מי נתן לנו את התורה? פדקס? ג'ורג' בוש? מי? אובמה? מי נתן לנו את הספר הזה? זה שברא את כל העולמות, נאמר לך חביבי, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זה חיים, לא סטייק וצ'יפס. איזה כיף לי חומוס וצ'יפ וסטייק כל יום ללנץ', זה חיים. כדורגל, סיגר, גולף, מכונית, ביזנס, טיולים, זה גם לכלב יש, מה? כלב חסר לו סטייקים? כל פח שלו זה מסעדה סינית בחינם. הוא לא סובל מזה שהוא אוכל שעריות. אין לו 30 שנה לעבוד בשביל לקנות בית. יש לו בית ביום שהוא נולד כבר. ראיתם צבי איך נולד פעם? 10 דקות אחרי שהוא נולד הוא משחק סטנגה. בועט כבר, רץ, קופץ. 10 דקות הוא בעולם, הוא כבר רץ, ראה איזה נמר, התחיל לברוח. 20 שנה אתה מגדל ילד, בסוף הוא בא, מה יצא לך ממנו? את החיים שלך נתת, בסוף איזה חבר שלו בא, הראה לו איזה משהו לא טוב בבית ספר, קלקל לך את הילד, הרס לך אותו. 20 שנה של עמל. אצל החיות אין את זה, החיים של האדם זה פחד מוות, פחד פחדים, מה גודל האחריות. אנשים לא מבינים, תראה, היום תסתכל בעולם, שאל אנשים, למה אתה חי? לא חשבתי על זה. זו התשובה הכי נפוצה, אני never told of it. למה אתה חי? אומרים שצריכים לעשות כסף. מי אמר? כולם אומרים. כולם טועים. כולם לוקחים סמים. זה אומר שזה טוב? אז גם אתה תיקח? אם עכשיו כל ניו יורק יהפכו לרוצחים, גם זה טוב שגם אתה תרצח? אם כולם יהיו גרושים, טוב שגם אתה תהיה גרוש? אם כולם יהיו רווקים, טוב שגם אתה תמות רווק? אם כולם אוכלים עכברים ותולעים, אז גם אתה תאכל? מה אתה עונה לי כולם? האפקט של הכולם זה מה שנקרא, כמו שאומרים, צרת רבים נחמת טיפשים, כן? מה אתה שמח שכולם בבוץ? תצא אתה מהבוץ. מה זה מנחם אותך? מצבך לא משתפר שכולם בבוץ? זה שכולם חיים בבלוף, כל רגע של החיים שלהם מתבזבז ועתידים לתת על זה את הדין, זה ישפר את מצבך שגם אתה נכשל? זה שהם לוזרים, גם אתה לוזר? למה אתה לא תציל את עצמך? למה לא תלמד מהבודדים, אלה שכן דבקים בחיים, אלה שלא מבזבזים רגע?